הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה. תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, כשהכל כבר צפוי וגלוי וידוע ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושב ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה ולהפוך להיות אחד כזה, אבל לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. אני לא רוצה. קרה שלנו, אוהבים אותך מאוד. תחזרי בשלום בעזרת השם. משפחת יהושע. ליה, ליה, את יודעת למי אנחנו מצטלמים? כן. למי? למי? למי אנחנו מצטלמים? לאה. לעדי. עדי. נכון, את יודעת שהיא הולכת לצבא? כן. מה אנחנו אומרים לה? אמא. בהצלחה. את אוהבת את עדי? כן. תשלחי לה נשיקה. חזק. עדי הביתה. עדידי תבוא הביתה? את... כן. את... בבית שלי. לבית שלך? כן. עדידוש, גיוס קל, שתהני, תהיי נסיכה, מלכה וכל מה שתרצי יתגשם. בובי, מזל טוב לגיוס, שיהיה לך הרבה הרבה אושר, שמחה, אהבה. תהני שם, לא פשוט, הולך להיות קשה, אבל אני סומכת עלייך כי את תותחית אז ואין כמוך בעולם, מניסיון, נכון, מניסיון. אוהבות אותך מלא מלא, תמיד פה בשבילך. שם תפרדי? תקשרי אם את רוצה, ביי! עדי, לרגל הגיוס המתקרב החלטנו לעשות לך פרומו קצר כדי להראות לך מה הולך לעבור עלייך בחודש הקרוב של הטירונות. הולכים להריץ בך, להגיד לך לי זה חול, לי זה חול על הקרקע, אני צריכה להרים משקולות. לא מצליחה. תיזהרי מהדברים האלה, הם עוקצים, וזה מאוד כואב. כן, כן. וזהו, בסך הכל רצינו להגיד לך שיהיה לך המון המון בהצלחה. אנחנו מאוד אוהבים אותך. הוא מתגלגל עליך המון. מה אתה עושה? אני מסכים. ביי מותק, בהצלחה!